עכשיו אנחנו רוצים לדבר יותר על הזווית הצרכנית, כלכלית. לא רק היהודים, גם הערבים נוהרים לחנויות וחוגגים לפי הבתים הכלכליים. שלום לך, מוסא חסדיה. שלום ובוקר טוב וחג שמח. חג שמח לך, צריך להגיד את היזם ואיש עסקים מוכר מאוד במגזר הערבי. אז קודם כל, למי מאיתנו שלא יודע ממש בקצרה, מה זה חג הקורבן? חג הקורבן בעצם זה אחד היסודות החשובים באסלאם, ובעצם זה מבוסס על חלום, או בערבית זה רויה, שאבינו אברהם ראה בחלום, וזה הציווי של אלוהים שאבינו אברהם יקריב את בנו ישמעאל כקורבן. ובא אבינו אברהם ותיעץ עם הבן וסיפר לו, והבן אמר לו, אתה תקיים מה שציווה אלוהים. ובסוף הסיפור אנחנו יודעים כולנו שאלוהים בעצם מביא את הכבש, או מוריד את הכבש מהשמיים, ואז אנחנו היום בעולם מוריד את הכבש במקום את הבן. זה הסיפור בקצרה, וזה אחד היסודות החשובים באסלאם, שבימים האלה יש עלייה לרגל למכה, כן. ולבקר בקאבה. הקאבה זה הבית הראשון שבנה אבינו אברהים. כן. וזה בעצם הסיפור. טוב. היום זה הטקסים הדתיים שקורים. מוסא, אז זה ההיבט הדתי ועלייה לרגל, אבל העלייה לרגל היא הרבה פעמים גם לקניונים, לרשתות השיווק. בוא נדבר על ההשלכות הכלכליות של החג הזה. ברור, אנחנו, את יודעת, 20% מהאוכלוסייה במדינת ישראל, אני לא מדבר על העולם המוסלמי שזה 1.5 מיליארד, ושם ההוצאות הרבה יותר גדולות, אבל גם אצלנו במחוז שלנו כאן 20% מהאוכלוסייה חוגגת את החג הזה, וכמובן הצריכה הגדולה ביותר, כמו כל חג, גם אצל היהודים וגם אצל הנוצרים, החג יש בו היבט כלכלי וצרכני. אז קניות הבשר זה הדבר הגדול ביותר, שאנחנו מדברים על כבשים, וכמובן הדבר השני זה בגדים לילדים, שמחה לילדים, כל הנושא של הממתקים וקבלת האורח, ביקורים, זה הזדמנות של ביקורי משפחות. הקניות ממש תופסות חלק גדול מהצריכה במשפחה הערבית, וכמובן אני אתן לך נתון מאוד מעניין, כן. שהצריכה של המגזר הערבי היום במדינת ישראל מהווה יותר מ-15% מהצריכה של כל המדינה, וזה מראה לך עד כמה הכוח הכלכלי והפוטנציאל המסחרי מאוד גדול בקרב הציבור תגיד, הערבי. תגיד, אנחנו יודעים, מוסא, בהמשך לדברים האלה, שיש חנויות במגזר שמתכוננות כבר חודשים לחג, נכון? זה נכון, אני רוצה להגיד לך, במגזר מתכוננים, ואם זה חגדים, ואם זה חנויות הבשר, ובעצם כל החנויות, זה חנויות, וכולם קונים, אבל לא רק בן, הקניונים, אנחנו מדברים על הקניונים של מליסרון או קנינה ישראלי, רשתות כמו סופר פאר ורשתות כמו משביר לצרכן, כל הרשתות ורשתות המזון במיוחד ערבי מתכוננים לחג הזה, ואנחנו רואים שבאמת הציבור הערבי נוהר לחנויות בכל התחומים וקונים, ובעצם זה חג של קנייה וחג של כלכלה, וזה דבר מאוד יפה, ואנחנו רואים את זה ביום הראשון, ביום השני של החג, אנשים מארחים ומתארחים, זה ביקורי המשפחות, זה מאוד חשוב, ולא רק זה, אנחנו רואים נסיעות לחול, 10% מהציבור הערבי היום תמציאו אותו במטוסים, וואלה. הם נמצאים ביעדים שונים במצרים, בשארם, אז זה פשוט חג שיש בו הרבה צריכה, הרבה כן. שמח. צריך להגיד שאתה גם יושב ראש חברת פרסום בולטת, וגם המפרסמים מפרסמים מאוד במגזר בימים האלה. נכון, אנחנו רואים שהפרסום במגזר בחג בכל התחומים, גם הבנקים מפרסמים למתן הלוואות, בנק הפועלים ובנק לאומי ומרקנטיל, כולם בעצם גם חוגים את החג הזה. אנחנו רואים גם חברות כמו תנובה וסופר פארם, ואנחנו רואים גם קוקה קולה וטמפו, תנובה, כל החברות בעצם מתכוננים לחג הזה ומפרסמים ומוצאים הרבה כסף, כי רואים שיש פוטנציאל. הציבור הערבי נמצא היום בכל המשבצות הכלכליות במדינת ישראל. אנחנו רואים את הרופאים והאחיות, נהגי המשאיות, תחום הבנייה, זה מאות אלפים שחלק מהמשק הישראלי, ובעצם יש הכנסה די יפה לציבור, ויש פוטנציאל כלכלי. אגב, מוסא, את רואה, אנחנו היום בעצם, כן. בכמה אתה מעריך בסך הכל את ההוצאות של משקי הבית במגזר הערבי, החג הזה?
אני יכול לתת לך נתונים כלכליים פר חודש, וזה לפי הלמ"ס. אז אנחנו מדברים על 5.7 מיליארד שקל, זה ההוצאה החודשית של המגזר הערבי במדינת ישראל, וזה יותר מ-15% בעצם כלל הצריכה במדינת ישראל. ובחג כמובן יש עלייה, לדעתי משהו, זאת אומרת, אנחנו מדברים פר חודש, 50%, כי רוב הצריכה יוצאת עכשיו, ואנחנו רואים שמתכוננים לא רק לחג, אלא גם חזרה לבית ספר עוד מעט, אז הצריכה מאוד מאוד גדולה בכל התחומים. אוקיי, מוסא חסדיה, תודה רבה לך שהסברת לנו קצת על מה שקורה בהיבט הכלכלי שם, ובעיקר, וחג שמח לך ולבני משפחתך, תודה מוסא. חג שמח, תודה.